הקוגיטו, עם אברום בורג, מבית All In, הבית של הפודקאסטים. שלום, כאן אברום בורג, ברוכים השבים וברוכות הבאות לקוגיטו, אל ספריית הטקסטים של הישראלים, והיום עם אחד מצלילי חיי, דיוויד ברוזה. דיוויד, היי. אהלן, אברום. ביקשתי ממך טקסט, אתה הכנסת אותי למכונת זמן ופשוט. שיגרת אותי לספרד של המאה 16-17, ונהיה שם, אבל אני אצטרך שתוליך אותי לשם. בחרת טקסט של לואיס דה... גונגורס. גונגורס? לואיס דה גונגורס. אני אומר נכון, גונגורס? סי. סי. וזה טקסט שבהתחלה חשבתי, זה סתם איזה שיר כזה שדייוויד שר. ואז מסתבר שדייוויד שר, אבל זה לא סתם טקסט. תגיד קצת מילים על הילדה בכפר שלנו. אז קודם כל אנחנו מדברים על הילדה 16, כשאנחנו, אני, בעיסוק שלי כמוזיקאי, שמדי פעם גם אני נכנס לתוך עולם של דימויים מאוד קשים, תיאורים מאוד כואבים של נפש, כמו אצלנו האביון, האבל, על חייל שנפל בקרב, אשתו הצעירה שנשארת, ואנחנו מכירים אותם, את אלמנות צהל וגם את אלמני צהל. ואנחנו לא יודעים איך לשתף אותם בחיים שלנו. לא יודעים. אנחנו מסתכלים עליהם, תומכים, מלטפים, מחבקים, באים לעצרות, אבל איך אתה משתף בן אדם באמת? ופה נכנסת העוצמה והכוח של הכתיבה. ואחד מהראשונים שהעלה את הנקודה הזאת ברמת פואטיקה, שאני יודע עליו, מתרבות ספרד, זה לואיס דה גונגורס. של השכול. של השכול ושל התנגדות למלחמה. פה בכפר שלנו יש ילדה קטנה. רק אתמול נישאה היא וכבר אלמנה. אוי ובוי. לבדה יושבת כשהלילה בא, לאמה תשפוכי את מר ליבה. אני כבר בוכה. מה מביא נער בן 20 ו... בן כמה היית? 2. בנועה בה שהמלחמה רחוקה ממנה בימים ההם מרחק רב, להתחבר לטקסט כל כך מורבידי. אני לא רואה אותו, הוא מורבידי מכיוון שהוא מתעסק במוות, אבל הוא לא מורבידי בכלל. הוא רומנטי, הוא אנושי, הוא מלא כמל, הוא אוהב, הוא אוסף. והוא אוסף בזה שהוא נותן רגע אחד פוקוס על הכאב של השכול כתוצאה מהצד האפל של האדם, שזו המלחמה, ועוד המלחמות של המאה ה-16, לא שהמלחמות היום הן יותר רגיוניות, היו באמת מלחמות בין מעצמות קטנות, מלכות כזאת נגד מלכות אחרת, שולחים פשוט חיילים לקרב, אפילו בלי שהם יודעים מה הם עושים, לשמים עליהם, נותנים להם כידון, נותנים להם איזו הגנה מסוימת, והוא לא חוזר. ואני יושב, אני, היות וגדלתי בספרד בתקופה של פרנקו, אחד האומנים הבולטים, שהוא היה גולה מספרד בעקבות המשפחה שלו, אנטי פרנקויסטים, הוא גר בפריז, שמו פאקו איבנף, או פאקו איבנז, כמו שהוא מוכר כאן, והייתי מקשיב למוזיקה שלו, ויום אחד למדתי שיר שלו, שמשך את תשומת ליבי, ולא הבנתי שזה שיר על שכול, פשוט אהבתי את המנגינה ואת הלחן, ככל שהתחלתי לשיר, יותר כאב לי. למזבי יניניה דנוסטרו לוגר, אוי ביודה איסולה יאיר פורקסר. בדיוק מה שיונתן אומר. עכשיו, אני שר לתומי... יונתן זה יונתן, יונתן גפן, שעשה את התרגום הזה, אבל עשה איתך עוד הרבה יותר, ונגיע כן, לזה. דרך כן. השיר הזה, יונתן ואני פתחנו את הטבע הזאת, של החשיפה לשירה הספרדית דאז, דלא מזמן, והמודרנית בת זמננו, שאותה הוא תרגם. אבל מה קרה פה? אנחנו נסענו לנואבה לתומנו, סתם, לחופשה, יונתן ואני, תקופת שיחות סלון, 1977-8, ולא שילמנו על זה, כי אני הופעתי. אז יונתן היה מקסים ולקח אותי איתו, ואני כמובן הופעתי, אבל זה היה הזמן שלנו של להכיר אחד את השני, ואני שר, אני עומד לשיר בבר בנואבה, אז בכפר נופש, והוא שומע אותי שר את השיר הזה, למז ביאניניה, לנוסטרו לוגר, אוי ביודה איסולה, והוא קולט שאת הרשת הפנים, והוא קולט את האנרגיה, שאפילו עכשיו אני חש אותה. שאתה מתכנס משהו. לתוך עצמך. נורא כואב לי. כן. אני ממש רוצה לפלוט בין גלי הים. ואז הוא אומר לי, עצור רגע.
יש מצב שאתה מתרגם לי את זה, מילה במילה שאני אוכל להיות איתך במקום הזה? ואז אני לא יודע ספרדית, עד כדי כך, אני יודע לדקלם אותה. אני יודע עברית ואני יודע ספרדית, אבל לא יודע לתרגם. וגם לא יודע לדבר ספרדית כל כך. אוקיי. לא השתמשתי בשפה כל כך, קראתי אותה. תרגמתי לו, תרגמתי, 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 בלי מילון, תרגמתי, תרגמתי. שעה אחרי זה הוא חוזר אליי, אומר, תשאיר בבקשה. פה בכפר שלנו, אבל המשקל והמשמעות והקצב הפנימי של השיר, יושב יחד עם הלחן של פאקו איבאניאס, ואני לא צריך להסיט את עצמי אפילו בפעימה אחת. הוא אומר, הלילה אתה שר את זה. ושם שרתי את זה פעם ראשונה בקפה, בבר, באותו לילה. אני זוכר את הבר, עם עלי דקל כאלה מסביב, נכון, מעץ, כן? רוצה לבכות בין גלי הים, היא אומרת לאמא שלה, מה נתת לאמא? מה רציתי עוד? רק טיפה של אושר בים הדמעות. איזה. וחתן נתת לי שנפל בקרב, מפתחות החופש שמתי בכיסיו. יונתן, בבקשה. אתה יודע, לתרגם, זו אומנות כפולה. זה לשמר את הפואטיקה, את היופי, ולהטמיע את עצמך בתוכה, על מנת שהאדם שיושב לידך, ששפתו היא רק עברית במקרה הזה, בוא נאמר שיש גם באנגלית, צופתית. מתחבר לרוח הדברים, רוח הדברים. ולא רק למלל המילולי. ולכן זה פגש אותך. אז בוא נלך עוד קצת. אני מבין שיושבים שני צעירים ישראלים, בנואבה שעוד רגע לא תהיה שלנו, ואתה שואל את עצמך המון שאלות, והשיר הוא יפה, ולהיכנס לאווירת הערב, אבל דרך זה המסע הוא כבר הרבה יותר גדול. כי אתה שואל את עצמך איך אדם, שהוא בין המאה ה-16-17, כמו נולד בסוף המאה ה-16, במאה ה-17, ברטוח שהיום בפרספקטיבה הוא אחד הנציגים הכי חשובים של תור הזהב הספרדי, איזו תקופה כל כך מפוארת, כל אגב, כך גבוהה. אגב, פאוזה שנייה, לפני שבוע הלכתי במדריד העתיקה ברחוב לואיס דה גונגולס. בבקשה. ויש אפילו זרם ספרותי שנקרא על שמו, גונגוריזם, כן, אני נכון. חושב שכך מבטאים את זה, נכון? גונגוריזמו. עכשיו, הוא חסר פחד. כשהוא כותב את זה, זה מחאה נגד מי? אז, לא היום. נגד המלאכים? אתה מוכן נגד מלחמות, נגד ההבל שבשכול המלחמה. אתה ויונתן. בין היתר. בסדר, אבל הוא נגד מי? אותו דבר. אבל בדיוק אותו דבר. המלכות של אותה תקופה גייסה צבאות, השתמשה בכספי העשירים לממן את המלחמות שלהם, על מנת לצבור עוד כוח, עוד אדמות, אתה יודע, הספרדים כבשו את הולנד, איפה הם לא, כל פינה הם רצו. כשכבר הגיעו לאמריקה, אז בכלל זה היה סיפור... לאמריקות. לאמריקות, בדיוק. לאס אמריקס. והדבר הזה הוא, עד היום הוא אותו דבר. כי אדוני מלחמה של בוב דילן, זה בדיוק אותו סיפור, רק שבאדוני מלחמה בוב דילן לא מכניס אותנו לאבל של הבן אדם הקטן, שהוא בעצם מה שמניע את ה... מזין את המלחמות זה הכוח אדם, זה האנשים. והאנשים שמאחוריהם עובדים זה נשים וילדים ומשפחות, שהם לא פחות חלק מהמנוע הזה. הרי הגבר שהולך להילחם, הוא כל הזמן חולם לחזור הביתה עם איזשהו אוצר שהוא הביא איתו חזרה הביתה, והוא שכר על מנת לבנות בית לאשתו. אין להם, זה עולם אחר, אין בנקים. זה עולם של אנשים פשוטים. ובעצם, גם היום, עם כל הטכנולוגיה, ויש בנק ויש לו, יש לי ביט ואני יכול לשלם בפה וכן, בעצם כל אדם נשאר בבסיס בדיוק אותו דבר כמו התקופה של לואיס דה גונגולס מבחינתי. לפי הדיווחים של שירה מאותה תקופה, אתה קורא ואתה רואה שיש פה דיווח, כמו ג'ורנליזם, אתה יודע, דיווח אמיתי, שאתה יכול בעצם לשוט, הכאב של גונגולס פועם בך לא פחות מאשר זה פעם בגונגולס ואלה ששמעו או קראו את אותה שירה באותה תקופה. נחזור אליו, אבל עוד נשאר עוד רגע. וזאת בכאן. העוצמה של העולם שאנחנו חיים בו. אנחנו חושבים, זה עולם פרימיטיבי, ואנחנו היום מתקדמים. האדם נשאר בדיוק עם אותם צרכים ואותם אותם תחושות. כמו אותה קטלנות ואותו עצב. מה שיר ישראלי שדומה לזה? אני אכן אגיד לך מה עלה לי בראש. טוב, לי יש אחד שנשאר. ביקור מולדת. איפה כל הילדים כולם? מי לקח לי אותם?
מעניין, אצלי זה היה, הוא לא ידע את שמה. עברית. אבל אותה, זה כמו, הם לא הכירו. יש עוד אחד עצום. יש אהבה שלא התחילה להתממש, אבל היה לה פוטנציאל עצום, אבל אין לה שמות לאהבה הזאת. ואל תתנו להם רובים? של אלתרמן, כן. זה, אוקיי. זה, אז זה האוניברסליזם של התחושה הזאת, אבל אז... גם שם, רק עוד רגע, הוא מבקש מערכות, תני לי רק עוד רגע, ותבטיחי כן, לי רק, כן. שילדיי לא ילכו למלחמה. משהו. בתקופה שלו, קורים שני דברים. מצד אחד, קסטיליה, למשל, איבדה למחלות ולמלחמות ולאסונות פנימיים רבע מהאוכלוסייה שלה. שזה חלשות של הכלכלה, וחלשות של אין חיילים, וחלשות של בית המלוכה, וחלשות של כל משפחה ומשפחה, זה בצד אחד. והאבילות של המציאות לא רק מוליכה אותו, מוליכה גם את סרוונטס, שבטח גר שם ליד. מלמד שם, נכון. וכותב את אותה מחאה רק בהומורסקה בדון קיחוטה, נכון? לגמרי. מה, יש שם אווירה כל כך פתוחה שמאפשרת למרוד נגד בית האבסבורג ששולט? ממש לא, הם היו נרדפים. סרוונטס לא. ביצים ענקיות. סרוונטס היה כמו משייקספיר, הוא היה דמות, אני לא יודע אם שייקספיר היה, סרוונטס היה באמת בן אדם שאנחנו יודעים עליו. שזה הרומן הראשון שנכתב. כן. כן. אבל הוא גם, יש תיעודים על הדמות שהוא היה. אבל, ובגלל הפואטיקה שלו, הוא שירת בעצם את הציבור בצורה כך רחבה, שאני חושב שהמלכים, ואף אחד לא ידע ואיך אפילו לעצור אותו. גונגורס הוא היה מין נרדף כזה, הוא לא היה אדם פופולרי שיכול להסתובב בין המממנים והעשירים והוגי עולם, כולם פחדו ממנו, מכיוון שהוא באמת היה, בתקופה שלנו יש יונתן גפן, או רוטבליט שכותב כאלה על הכאב שלהם, אבל הם לא נרדפים כמו ש... בתקופה אי אפשר היה לרדוף, כי גם יכלו להעלים אנשים בלי בכלל שתדע שהם, לאן הם הלכו, הם סך הכל חצו את הכביש, הלכו מעבר לפינה, עברו את הגבעה ולא רואים אותם יותר. מהקריאה שלי, לקראת הפגישה בינינו, הייתה לי פחות תחושה של נרדף במובן שהאינקוויזיציה יושבת לך על הראש, או מחברת אותך לגלגל ומסופפת. לא האינקוויזיציה, גומרס לא היהודי. הם הרביצו גם לאחרים. כן. אלא יותר הוא נתקל בהתנגדות של המון ממסדים. זאת אומרת, יש לך ילד שגדל בכנסייה, בסוף הכנסייה שם הייתה הדבר, נכון. כמו שהולך להיות עוד רגע בארץ, כן? יפה, אין מה לא. נוכחות עצומה של דת, ודת מאוד אגרסיבית, והוא, למרות כל השמרנות, ולמרות העוצמה של הכנסייה הקתולית, ולמרות שאבא שלו עשה פרנסה למשפחה, הוא היה שופט שרכוש שהוחרם על ידי האינקוויזיציה. הוא היה בהוצאה לפועל, הוא עסק באוקשנס ובחירות הפומביות של ההוצאה. שמר עצמו גם יפה. ברור, כדי שיהיה פרנסה למשפחה. והוא חלק ממשפחה גדולה ושמרנית ובעלת מעמד, והוא יוצא נגד כל הסיסטם. אז הרגשה שלי הייתה שפחות משהו נרדף, הוא... זה קצת כמו יונתן גפן לבית דיין. וואלה, אופוזיציונרה. מתוך, כן. מתוך המיינסטרים, מתוך כן. השלטון. אז זה פחות נרדפות. מעניין. זה יותר אימות עם איזה סיסטם שהוא לא, נכון. יכול היה, שהוא לא יכול היה להכיל אותו. אבל זה נרדפות נפשית, זה לא בכך נרדפות פיזית. תסביר. זה לא שרצו... כשהממשל נחשף, אז הוא רוצה לדכא אותך. הוא לא חייב להיפטר ממך פיזית. מספיק שהוא מדכא אותך, הוא לא רוצה אותך בין החוגים המסוימים. לא רוצה שידפיסו אותך. הדפוס גם היה דבר מאוד פרימיטיבי באותם ימים, זה לא שהדפיסו ספרים ואתה יכול בכל פינת רחוב לקנות. לא, בקושי 100 שנה יש את הדפוס. בדיוק, כן. אז זה לא היה, אז השירה הייתה שירה מדוברת, שירה שמעבירים מפה לפה. שתורה שבעל פה, oral בדיוק. tradition. אז נורא קל לדכא את גם ה... גם בימי חייו לא פורסמו יצירות שלו, לא. רק יותר מאוחר, נכון? כשקראתי כל מיני דברים בשירה שלו, טקסטים שלו, כי זה לא רק שירה, הוא יש לו כן, טקסטים. כן, הוא כתב, הוגה, דעות. הוא הולך להרבה, כלומר, המילה היא הבסיס של היצירה שלו, חלקה פואטית, חלקה פרוזה. יש לו תיאורים נפלאים, ויש לך הרגשה שהוא משתמש בכוח המתאר שלו, את הטבע, את האהבה, את הדעת, את הפילוסופיה, את הלעג, כדי לקנטר אותך הקורא, כדי שתחשוב. הוא לא רוצה לעשות לך נעים בגב.
לא, ממש לא. הוא מראה. הוא מראה של החברה. וזה מאוד קשה. אני, הקסם שעובד עליי, זה שכשאני התמסרתי למוזיקה של פאקו איבאניאס, שהשתמש בהרבה מאוד קטעים, לא רק של גונגולס, של לון פליפה, שזה היה משורר שברח מהשלטון של פרנקו, ושל רפאל אלברטי, שגם כן ברח וגלה לארגנטינה. חבורה של גולים, שמשתמשת באומנות כאופוזיציה מרחוק. נכון, ומהמאה ה-20, כבר במאה ה-20 יש רדיו, יש בתי דפוס, ההשפעה שלך הרבה יותר גדולה. כמו שהיום יש טיק טוק ויש אינסטגרם ופייסבוק, זה מאיים. זה מפיל ממשלים, המשטר בתחריר, המהפכת תחריר, זה בזכות הפייסבוק, לגמרי. וגם היום, אין סוף, כל מה שקוראים פייק ניוז, אתה כבר לא יודע למי להאמין, חוץ מזה שאמא שלך מחבקת אותך, אוהבת אותה, אתה מזהה את הנשיקה, אתה מזהה את האהבה הזאת. אז אנחנו חיים בעולם מאוד מבלבל, אבל בתקופה של המאה ה-20, כשאני מתכתב באופן נפשי, לא אישית, לא מכיר אותו, את פאקו איבאניאס, כמו אמנים אחרים, כמו בוב דילן שאתה קורא, אבל פאקו איבאניאס היה, בתקופה של פרנקו, היה כל כך חשוב לי בגיל 16-17, כשאני רק מגלה את העוצמות הנפש שלי ואת הדרך חשיבה שאני מפתח, לאן פניים מועדות, אולי רק יותר מאוחר אני מגלה ששם כבר התוויתי לעצמי את הדרך, בזה שהתמסרתי לפאקו איבאניאס ולורקה, פאקו איבאניאס, לאון פליפה, פאקו איבאניאס, גונגולס. כל המשוררים האלה, הם היו מראה, ומראה ביקורתית, אבל לא אנטי. הייתה פשוט ביקורתית. וביקורת זה דבר הרבה יותר קשה מקבל אנטגוניזם. אנטגוניזם אתה יכול תמיד להוריד, להסיט את הווילון, להגיד, לא מסכים איתך להתראות. נגזמת. בביקורת אתה לא יכול, כי ביקורת היא בעצם בנויה על הרעיון של, יש לי מה להגיד לך, ובוא ננסה לסדר את הדברים. אז ככה גם לורקה, ככה גם לאון פליפה בשירה שלו. וכשלא נדבר על רפאל אלברטי, שהוא כותב, נגד הפשיסטים הוא כותב, ויונתן גם את זה תרגם, הגלופר, הגלופר, אסתה אינטרר לו סנלמר, נדהר, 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 עד שנזרוק אותם לכבור. זאת מלחמת האזרחים. כן. כן. זה אחרי מלחמת האזרחים, זה כשהפשיזם כבר ממש כבש וקם. אבל זה הכוח של השירה, הכוח של המילה. אז ההרגשה שלי הייתה, קיימת, שכשהוא כותב, הוא סוג של קהלת ספרדי. וואו. באיזה מובן? תראה, הוא כותב, הביטונה פרחים וראו בי את החולף וגז בניום. רק תמול על תפארתי קינאו בי, כעת אך צל אני ארום. מה שהיה הוא שיהיה, ואין כל חדש תחת השמש, אבל אבלים הכל הבל, אחצל אני, ארום, אל מקומו הולך, אל מקומו שב הרוח, אני חי, אני מת. זה ממש כמו אל תיתנו להם רובים, של אלתרמן ואלכסנדר פן. שמצד אחד זאת ביקורת חברתית, מצד שני זאת ציניות גדולה, וגם מלנכוליה. עצב עצום, עצב עצום, לאן אנחנו, על חיי אדם ומה מטיבם, מה אופיים ולאן הם הולכים. זו הסתכלות מאוד מאוד אמפתית. וכשאתה אומר שאתה מתחבר לגולים של המאה ה-20, אתה מתחבר אליהם כי הם טובים או כי הם נגד פרנקו? אני אפילו לא יודע שהם גולים. אני אפילו לא יודע מה הרקע הפוליטי שלהם. אבל אתה יודע שפרנקו כובש לך את המולדת הרוחנית שלך. מתקה לא, אותה. אני אפילו לא יודע מה זה עוד. אני לא יודע. אני יודע שדיקטטורה אומר שלממשל יש שליטה על חייך. אני זוכר בתקופה של פרנקו, שאני הולך ברחוב ואסור להיות יותר מחמישה איש. אני זוכר, ביחד. אני זוכר שבכל פינת רחוב היה שוטר חרש של פרנקו. אני זוכר כי הייתי שם בבית ספר, כי היית שם בבית ספר. נכון. כן. הייתי בבית ספר, והשוער של כל בניין הרזיק במפתחות של, כל פעם היה תורנות אחרת, הרזיק במפתחות של חמישה בניינים סמוכים, וככה כל הלילה, כשאתה היית הולך בלי מפתח, וגם אם היית מפתח, היה מישהו שרואה אותך, לאן אתה בא, הולך, מאיפה אתה בא, וכשאתה צריך לפתוח דלת, אתה מוחיא כפיים, וצועק, סרנו. שמה זה סרנו? השומר, שומר, סרן, כן. השומר, כן. זה מילה נרדפת לסרנו, לקווייט, לשקט. כן. סרין, כן. סרנו, ואז אתה שומע את המפתחות ואת הצעדים. של השרת של הבית ספר עם הצור. והוא רץ, והוא פותח לך את הדלת, והוא רושם לעצמו, מי בא מתי? ברוזה בן 15 הגיע עכשיו עם שני גברתנים שנראים קצת, לא ברור לי, אולי סטודנטים, אולי הם אנרכיסטים. ואכן כך היה.
לכן ככה היה, כל החברים הספרדים כביכול שהיו לי, לא כביכול, היו ספרדים ספרדים, היו קצת יותר מבוגרים ממני, נורא מעניינים, אינטלקטואלים בלהט של אנטי-ממסדיים, וככה אני גיליתי את העוצמה של ההישרדות. אני מרגיש את זה ככה, הישרדות של, אתה יכול לקרוא לזה שמאל, אני קורא לזה האדם, הישרדות של האדם כנגד כל המגבלות שהממשלים מורידים על העם, וזה לא משנה אם זה ממשל שמאלני או ימני, תמיד יש חוקים, תמיד יש דברים שאתה צריך, זה לא מתאים לזה וזה לא מתאים לזה. כל אחד צריך לחיות עם בוא נאמר, עם המסדרון שנותר לו לחיות בחופש שלו. אני גיליתי את זה אז. ותראה, זה מאוד מעניין, כל לואיס דה גונגולס, ההשפעה של כתיבה שלו, של מיגל הרננדס, שמת בכלא של פרנקו, או אנטוניו מצ'אדו, שברח מפרנקו ומת עם התקף לב תוך כדי שהוא חוצה את הפירינאים. כל מיני דברים שאנחנו לא יודעים כמה, עד כמה הפוליטיקה יכולה לפעמים לזעזע, להשמיד את התרבות הפנימית, שהיא בעצם הלב הפועם של כל חברה. אנחנו לא מודעים לזה אפילו. כשמירי רגב, שהיא פוליטיקאית, הוא מכבד אותה כפוליטיקאית, הפוליטיקה שלה היא בעצם מזעזעת ומוציאה משיווי משקל את טוהר יצירת התרבות המקומית שלנו, מכיוון שהיא אומרת לנו מה טוב ומה לא טוב לפי ראות עיניה, וזה לא עובד ככה. זה רק מצד אחד, אני אגיד לך למה. אבא שלי שהיה לו חוש הומור נפלא, כן. זאת אומרת של אנשים גלותיים, שההומור הוא כלי הצלה. נכון. אז הוא היה אומר שהספרדים היו אומרים שנגד פרנקו היה יותר קל. זאת אומרת שיש לך קיר לזרוק עליו כדור, הוא יחזיר לך את הכדור, אבל כשאתה בתוך וקום ולאף אחד לא אכפת ממך, אז הכל נהיה דרדה, ויש לא... מירי רגב, ויש לך קונטרה, יש לך איזשהו דיאלוג, טוב, רע, אני עכשיו לא נכנס אליו, אבל... לא, זה היה מצוין, אני זוכר את יש, ה... יש אימות רוחנית. אני זוכר את האימות שלה, ואני זוכר את, את דם, לקד דם, תמר נפר מירם. כן, כן. כן. מאיפה הוא קם? הוא קם... מהנגב. יפה. אז עכשיו אתה מבין מאיפה גונגורס בא, ואתה מבין מאיפה רפאל אלברטי בא, ואתה מבין מאיפה... הזמרים האלה באים מהנגד, אבל אצלנו עוד אין את הקיר הזה, כי אין שלטון שאומר, אנחנו שולטים ואנחנו מצנזרים בזה עדיין. הוא אומר, אבל אף אחד לא סופר אותו. אנחנו בדרך לשם. כן. אולי. אז מה שאותי, כפי נראה, זה קרה, זה סימן אותי חזק מאוד מאיפה שזה בא, אני לא יודע מאיפה זה בא לי. כי הייתי נער, אתה יודע, מבית פריבילגי יחסית, אבי מעמד בינוני, עובדים קשה והכל, ויש המון תרבות בבית. וספגתי עם התרבות שלהם, אבל גם ספגתי עם תרבות הרחוב, גם ספגתי עם הבית ספר האנגלי, הטרוצקיסטי שהייתי בו, של ימים, אני הבנתי שזה בית ספר טרוצקיסטי. רק לא הודיעו לנו. אסור היה, כן. אנחנו בתקופה של פרנקו. ואני לומד דברים וחומרים שנותנים לי לקרוא, וכשאני מגיע לארץ, תראה איזה חיבור, אחרי 3 שנים בצבא, שנים פרווה, אני פשוט חי את חיי, עובר את השירות שחתמתי עליו ל3 שנים, בלי בעצם שום מטרה, נהייתי זמר תוך כדי, זאת המטרה כפי נראה, אבל הפגישה שלי עם יונתן גפן, מגדירה את כל מה שדגרתי עליו, בשנות הנאורים שלי, כשקראתי את כל המשוררים האלה, והספרות הזאת, וההיכרות שלי עם האנטי-פרנקואיזם, דרך הסטודנטים הספרדים שהכרתי ברחובות, פתאום הכל התנקז לפה, ודרך יונתן התחברתי, למשל התנועה שהוקמה שלום עכשיו, שהייתה תנועה חברתית, לא הייתה תנועה פוליטית. הייתה תמיכה בבגין, על מנת שהוא יקבל את הרוב מהעם, כשהמפלגה שלו התנגדה להסכמים... בפינוי ימית וסיני. ברור. ואנחנו ישבנו ו... לא, אז מה אני... כל הזמן גונגורס בראש. כל הזמן הלור כזה הראש. כל הזמן אנטוניו מצ'אדו. אתה יודע, המשפטים שלהם. ואמרתי, הנה, אני למדתי פה משהו. ויהיה טוב, הפך להיות הדגל שלי. אני אציע לך הצעה, לפני שנגיע לשיתוף פעולה עם יונתן קוק. באמת הוא מעניין, כי זה, אתם איזה יינג ויאנג שמסתובב בעולם, mm-hmm. דומים ושונים mm-hmm. בכל המעלות האפשריות. אני רוצה להציע לך סוג של רבע תזה, בסדר? Mm-hmm. התקופה הזו שגונגורס כותב בה היא תקופת הברוק. והם בעתו, רבים מהם, האומנים והחושבים והפילוסופים, בעטו ברנסנס, הרנסנס הוא סימטרי, והוא מאוזן, והוא רגוע, והוא הגיוני, והוא משכנע, הוא שעמום.
ופתאום באו החברים האלה עם הברוק שלהם, עם ניגודים ותנועה ודרמטיות, ופנייה לרגש ואל הדמיון, והוא כל הזמן מנסה לשבוט אותך ולהקסים אותך, הוא כמעט אמן חושים. אוקיי, צלילי מיתר, אל המדבר היה שולח. צלילי חליל אל המדבר היה שולח. מה? יפה. זה לא רנסנסי, זה דימויים שאני... אני נכנס אליהם, זאת אומרת, כשאתה, אתה האדם, או אתה המאזין, שומע את הדברים האלה, אם אתה נשמה שרוצה למרוד בסדר הקיים, הם מציעים לך פלטפורמה. אם אתה רוצה לשבת ולעשות לעצמך נעים בגב, זה לא הם. בסדר, תקרא, אני לא יודע מה, תקרא איזושהי המומון אחר, אבל הם מציעים לך את התסיסה. זה לא מפסיק. התסיסה היא, כפי נראה, הבסיס לאופי של חיי, התסיסה. אבל אני מאוד שקט בזה, אני לא אחד שרץ על בריקדות וצועק בכל רם. אני עובד, מה שמוביל אותי תמיד, זה כפי נראה הפואטיקה. זה הדרך השקטה. יונתן צועק. אני מחייך ומלטף. אבל אני שואב אותך אליי. זה בעצם מה שנותן לי את הכוח ואת האפשרות מיום אחד להופיע מול מתנחלים, מאז ומתמיד. יום אחר להופיע מול הכי שמאלני שיש, נגד כיבוש. יום שלישי להופיע ממש עם, לעבוד ולחיות ולישון עם פלסטינאים, ממזרח ירושלים ומערב, מזרח משם. ומה שנקרא גובה הריות. זה בעצם המקום שבו אני מרגיש הכי חי. כשהאיום בא תמיד מסביב, אני לא מרגיש אותו. מכיוון שאני חושב שזה כמו ב... לא יודע, זה כמו איזה כישוף, שהוא לא בא במכוון, אלא הוא דרך חיים. אני לא יודע אם אני מסביר את עצמי. אני תמיד תולה את זה בזה שיש לי את הגיטרה, יש לי את השירים שמניעים אותי, ואז לא משנה בפני מי אני מופיע, האדם שבאדם, בין אם הוא מתנחל, או שמאלני מרדן, או פלסטיני כועס ו... ורוצה להתאבד עליי, האדם שבו הנפש, התאורה, קופצת למעלה, גואה, ומנטרלת את, את החוסר איזון. זה הכל חוסר איזונים. אני לא יודע איך זה קרה לי. אני לא יודע איפה זה בא לי. שחלק שמאפיין אותך, זה לא תוכנית עליך, זה שיחה איתך, אבל חלק מהמוזיקה שלך היא לא מפה. זאת אומרת, היא לא... שאלו פעם את רפול, מה זה שירים ישראלים? הוא אומר, שירים רוסיים, שירי הצבא האדום. זאת אומרת, זה לא שירי הצבא האדום. או שירים רפובליקנים ממלחמת האזרחים בספרד. כן. שהחיילים שלנו נלחמו שם. מוולנסיה ועד ברצלונה, נה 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 נה, מגרנדה ועד ברצלונה. או אמנואלה. או אמנואלה, נכון. או אלולנגו דל קמינו. ויש גם את זה, על הדרך, על הדרך, של הרפובליקנים. אז שהתגייסנו, בכל זאת נסע, אנחנו להילחם. לצד ההוא. כן, אז השירים שלך, מכיוון שהם לא מפה, הם לא עם המוואל, והם לא עם הבסים של הצבא האדום והמרשים, אז זה תווך שאני יכול להיפגש עליו, בלי שאני מחויב לנקוט עמדה או ישראלית או ערבית, או מזרחית או מערבית. מעניין. יכול להיות? כן, לא חשבתי על זה אף פעם. אני רק יודע ש... אוקיי, אנחנו מסתכלים היום עליי, בן 67, קצת עליי, יוצא לדרך בגיל 22, שאני בעצם מאמץ את הרעיון שאני אהיה סינג-סונג-רייטר ישראלי, בעקבות ההצלחה של השיר. סינג-סונג-רייטר או טרובדור? טרובדור. כן. שאני מאמץ, ובזה שלוקח טקסט של יונתן מלחין אותו, וזה נהיה יהיה טוב, ואחרי זה יש סניוריטה, ואחרי זה אל תיתנו להם רובים שאני הלחנתי, אבל שיונתן הביא לי את הטקסט, שאמא שלו הייתה מרדימה אותו איתו, אל תיתנו להם רובים. בואי נאחות ושבי לך כאן מנגד, פן אחדה לנשום, ואת גם לא תדעי. פה בבית זה מתים כל כך בשקט, קר לי לבדי, אוי קר לי לבדי. אני חושב על הילד הקטן בעמק ישראל, ועוד ילדים אחרים כמו נרדמים למילים האלה. רגע, וזה יותר טוב. בוער את הגורן בטל, יושב שכב ונשכב במנוחה. רגע, הגורן בוערת, יש אשן בכל מקום. והוא גודל עם זה. לא, שכב במנוחה, מה אתה מתרגש? בדיוק, עכשיו צחק בחמש אבנים, בדיוק, בחוץ. כן, יש איזה אוקסימורונים כאן. לגמרי. בוא, הגענו לעמק, יונתן, הוא בן העמק. הוא בן העמק. עכשיו אנחנו מדברים על מה אני מביא לנוף הישראלי,
שהוא לא בולשביקי, והוא לא מעיראק, או מצפון אפריקה, או כאלה. שזה כל העליות וההשפעות השונות. אני לא הושפעתי מהעליות שהיו פה כל כך. אני חושב שאני ספגתי הרבה, התרשמתי ואהבתי. אבל לא התחברתי לשום דבר בעצם מסוים. אני בשנותיי בספרד, התחברתי אם זה הטרובדורים, או הסינגר סונגרייטרים, הספרדים, ובעצם באותה תקופה התחברתי ללהקת הבנד, או לבוב דילן, לא לביטלס, דילן או לג'אז, דברים שמאוד מאוד, בוא נאמר, כתיבה אישית מאוד. וכשהגעתי לארץ... כתיבה אישית והרבה אינטרפרטציות. הרבה אינטרפרטציות. כמעט כל ביצוע לא בהכרח אותו דבר כמו הפעם הקודמת. מדי יום. כלומר, אתה יכול להתאמן בבית 8 שעות על אותו שיר, ופתאום על הבמה זה ג'אם סשן אחר לגמרי. שהוא מאוד תלוי גם באנרגיה של הקהל, שאני סופג אותה בלי שהקהל מודע לזה. באקורד הראשון אתה יודע שזה הולך כמו שרצית או לא? לא, אני תמיד הולך על זה, אני תמיד גורם לזה שזה יהיה כמו שרציתי, מכיוון שכמו כל גולש בים הוא יודע שאת הגל שהוא חולם עליו, הוא אף פעם לא יקבל, הוא צריך לרכוב על הגב, על הגל שהוא קיבל. זה הקהל שקיבלתי. אתה לא נופל מהגל הזה, אתה חייב לרכוב עליו. טוב. כל הזמן. זה תורת הלחימה בעצם, זה מין התמסרות אבסולוטית למטרה שהיא לנגן את עצמי בפני קהל. אבל בוא, אני רוצה לדבר רגע על ההשפעות, כי פעם חשבתי על זה, על הדימוי של בנימין מתודלה, שעזב את ספרד והרחיק לכת, וחזר לספרד עם כל הסיפורים על איזה עולם יש שם. אני גם הרחקתי לכת, אבל אני ידעתי שאני מרחיק לכת. לא יודע איך הוא היה בנימין מתודלה, אבל אני, כשחתמתי עם עצמי, ועם חברת התקליטים הראשונה, CBS דאז, על חוזה הקלטות, 5 אלבומים אמרו לי, עדיף לך עכשיו ללכת על אלבומים, וההבטחה שלנו לגבות אותך, מאשר שתלך לאוניברסיטה, תלמד אומנות ותתחיל קריירה, ובעוד 10-15 שנה תגיע לאנשהו. והקשבתי להם, זה היה פרגמטי. אכן, יהיה טוב, היה פריצת דרך, ואחרי זה כל השאר, כבש 16, אלבום הראשון, השני, האישה שאיתי כמובן. אני הבטחתי לעצמי שברגע שאני ארגיש מספיק בשל כאומן מופיע ויוצר, אני אפרוס מה שנקרא כנפיים, והגיע לכל פינה אפשרית בעולם. אני אביא את המוזיקה שלי, שהיא ישראלית מבחינתי, כי היא נכתבה פה, ואני אצבור השפעות ויקיר מהתרשמות אישית שלי את ההשפעות ממקור ראשון. אם זה הג'אז, אם זה הבלוז, אם הרוק אנד רול, אם זה השירה הפואטיקה, שאני לימים נהייתי מורה לכתיבה יוצרת בבנינגטון סקול, שזה בית ספר האוניברסיטה הכי גבוהה לליברל ארטס, לאמנות, ותואר שני שלימדתי 10 שנים, כתיבה יוצרת שאני לא כותב מילה, אני הקורא, אני אדבר איתך בהמשך אם תרצה, אבל ההשפעות שאחרי זה עברתי לספרד, לגור ולחיות עם הספרדים, עם הצוענים, עם הפלמנקוס, עם הטרובדורים, לימים, אני מדבר על שנת 2000, זה לא מדברים על המאה הקודמת בכלל, על עכשיו, וחזרתי עם 3 אלבומים לארץ, 3 אלבומים בספרדית, 6 אלבומים באנגלית, שמבוססים על שירה אמריקאית, שירה ספרדית, פואטיקה, התמסרתי לשפות האלה, אבל הישראלי שבי הוא זה שהנחה אותי למקומות האלה, מתוך סקרנות שלי, מהמקום שמנו אני בא. מה ההשפעה האחרונה שהבאת? האחרונה שהבאתי זה בעצם אלבום אינסטרומנטלי שעשיתי לפני 2 בקוביד. פעם הראשונה שאני בעצם יושב באולפן ומקליט 12 קטעים אינסטרומנטליים שבהם אני לא שר אף מילה, ומבטא את כל התחושות שלי ואת העוצמות, בוא נאמר, האומנותיות שלי, דרך המיתרים והאצבעות. מעניין, חשבתי שתגיד דווקא את התפילה, אבל נגיע לזה. תפילה זה יותר בוגר. נגיע לזה, חשבתי שזה סיבוב מעניין אצלך, mm-hmm. אבל חכה רגע. בוא נדבר על יונתן גפן. Mm-hmm. איך אמא שלי הייתה אומרת שיהיה בריא. כלומר, זה לא בן אדם שמחליק בגרון, זה לא איזה מין טקסטים שמנוניים, והוא בן אדם עם עמדה, עם דעה, חזק מאוד. אני חושב גם מיוסר במובנים, מאוד. במובנים, אני לא יודע, אני לא מכיר, פעם אחת אולי נפגשנו באיזה תוכנית, אבל נראה לי נורא מיוסר, ואז הוא מגיע למישהו כמוך שהוא יותר עגול, יותר הרמוני, אז איך הקוץ והוורד מתחברים? בדיוק שם, הוא משלים אותי, אני משלים אותו. ככה הוא ראה את זה, אני חושב, שם מההתחלה, אני הקוזמופוליט והוא איש העמק. אני אדם שראה עולם, חי עולם,
והוא בא ממש מהמחרשה וה... הוא מדבר שפות? הוא קורא אנגלית, יוצא מהכלל, ממש מבין כן, הכל. כן, הוא תרגם חלק מ... כן. משהו נפלא. זהו, מעבר לזה, אני לא חושב שהוא מדבר... לא, הוא לא מדבר, הוא בקושי מדבר שתי מילים בספרדית. אבל הוא מבין שפה, וכשהוא... מה זה מבין שפה? זה ההבדל בין להבין את מה שאתה קורא, לבין להבין את השפה. כשאתה קורא, אתה יכול להבין שורה שורה, משפט משפט וזה, אבל להבין שפה, זה גם להבין את, את הנוף שהשפה הזאת מביאה איתה. את הסביבה שממנה היא נוצרה. יונתן מתחבר לשם. זה, זה הייחודיות שבו. היכולת שלו להיכנס, אם זה כותב רוסי, שהוא אפילו קרא בתרגום לאנגלית, או תרגום לעברית, הוא מבין מאיפה זה בא. הוא... את שורשי העשב. את שורשי העשב. ממש ככה. ואני חשתי את שורשי העשב. אני בא משם כי גדלתי, מגיל 12 עד 18 וחצי גדלתי בספרד, ולא הייתי ילד רגיל. מגיל 14 נסעתי בטרמפים בספרד עם חבר לבד, ונתקענו בכפרים נידחים, שאני... אז זו הייתה חוויה. היום אני מבין שזה היה מסע. זאת לא הייתה חוויה. היה מסע שחישל אותי ולימד אותי בעצם, אני לא רוצה להיות מה שנקרא צ'יזי כזה, חום, זה שטחי מדי, אבל איזה עולם מופלא יש מסביבי. וככה אני רואה את החיים תמיד, כי המשכתי לנסוע בטרמפים עד גיל מאוד מאוחר, בשביל להתקע במקומות שאני לא יודע מה טיבם, איך הגעתי אליהם, איזה אנשים אני יש. אני רוצה לחזור ליונתן. לא, אז אני, הייתי ההוא אני הייתי ההוא שנגע בעשבים. הוא היה זה שהצמיח את העשבים, שהוא היה ממש השורש שלהם. ובסוף עכשיו שניכם מכובדים. כן. כבר לא נערים ולא בוטים, והוא לא כועס כל כך הרבה כבר על משפחת דיין, ואתה מעולם לא כעסת יותר מדי על השבט ברוזה רבתי. לא. לא. ועכשיו אנחנו כבר לא ילדים. ועכשיו איך נראית שיחה כזאת? יש בה עוד מתח? יש בה עוד... יש בה עוד יצר של יצירתיות? יש עוד יצר, יש עוד ניצוצות. אין את הכוח. אני אחר, אני קודם כל 9 שנים צעיר מיונתן. וגם העבר שלי מבחינה פיזית ורגשית ונפשית הרבה יותר קלה. העבר שלי הרבה יותר קל. יונתן עמד בפני חבילות. שיעורים מאוד קשים. הבן אדם עבר הלם קרב בתל פחר בששת הימים, עבר הלם קרב בישמעאליה ביום כיפור, כקצין, צמחנים. עבר הלם נוראי כשאימו התאבדה, אחותו התאבדה, ואביו באיזשהו מקום נטש את המשפחה כי הוא לא עמד בכל זה. ויש לו אחות תנה ענת, בת 4 בערך, שנשלחת לילת השחר כי אין משפחה לגדל אותה. כל אחד מהסיפורים האלה מספיק בשביל לערער נפש אדם, שלא נדבר על פי 5 יותר מכל דבר אחר. ועם כל זה הוא היה סופר, כמו שאמא שלך אומרת, שיהיה בריא. כי בעצם היא לא צריכה לדעת את ההיסטוריה. אבל יש פה דמות מיוסרת לא מתוך איזו הפרעה נפשית, מתוך הפרעת חיים שהפריעה לנפש הפנרה שיכלה להיות יפהפייה ואמיצה ונעימה לנפש בועטת, מכיוון שהוא לא יכול לצאת מהגוף הזה. הנפש הזאת צריכה לחיות את מסלול חייה עד הנשימה האחרונה שלו. היות והוא כותב כל כך מוכשר, ויש לו מה להגיד, אז הוא מחלק איתנו את היצריות שלו, והיא בדיוק היצריות שאנחנו צריכים בשביל שההפרעה שלנו יש, תתמקד עם שלו, ודרכו אנחנו נמצא אולי איזו שיחה מעניינת. אתה אומר, מכיוון שהמציאות הישראלית היא מופרעת מטעם עצמה, מופרעת... הוא הישראלי. אז הוא הביטוי שלה. נכון. ואני בעצם בא להרגיע. אני בא להגיד, יש לנו מופרעות, יש לנו הפרעות. הייתי שם, ראיתי הרבה דברים, אבל אני רואה... באיזה עולם נפלא אנחנו חיים. מה שאז ראיתי בגיל 14-15, ולא ידעתי איך זה ישפיע עליי, והיום אני יודע שזה כל כך משפיע עליי לטובה, שכשאני נמצא, אוקיי, אז האישיות הטרובדורית של לואיס דה גונגולס, שלא פוחדת להוציא גיטרה ולשיר בנמל בירות תחת הפגזה, או ברעשוף תחת הפגזה, או בעלי, בחמדון, אלה, זו החוויה הראשונה שלי שהבנתי, שהדגל שאני מניף, הוא השיר שנשאר. בכל מצב, איך יונתן אומר, אתה עולה על טנק של חבר'ה שעכשיו גמרו איזה 6 שעות לחימה ויש להם איזה שעה הפוגה, מה אתה עולה לנגן להם? תן להם לישון. הייתי אומר להם, שהם יגידו לי את זה.
ואם הם מחבקים אותי, מאותו רגע שאני מנגן כפינר, הם צריכים את זה. זה בדיוק התמוסה שהם צריכים. אלה הם הטיפות של האנרגיה החיובית שהם חייבים. עם זה הם יוכלו לנוח עוד 20 דקות. וכן הלאה וכן הלאה. אני לוקח את זה כי שאלת אותי, בעצם איפה לואיס דה גונגולס יושב, אבל לא שאלת את זה ממש, כי אני עכשיו מפרש, שהכתיבה של המשורר הנפלא הזה מסוף המאה ה-16, תחילת המאה ה-17, יושב ומשפיע על בחור בן 22, 3, 4, 5, ונותן לו, בלי להיות מודע לזה בכל רגע, בכל יום, למרות שאני כן שומע את הקול של גונגורס, כשאני שר את השירים, גם כשאני שר את השירים של סרט בזה, וגם כשאני שר את מאיר אריאל ויונתן גפן, זה אותו קול, זה בא מאותה נקודה של לספר את הסיפור. אבל יש כאן פער, ואני אגיד לך מהו הפער. החוויה הלא יהיה טוב, הווה טוב, שהיא כמובן בהשוואה למצבים מחורבנים אחרים, ממש יותר טוב עכשיו מכמה אלטרנטיבות שהיינו בהם, אז יגיד לך מישהו מהצד, עזוב, זאת נאיביות או התחזות או אני לא יודע מה, המציאות היא הרבה יותר קשה. אז אתה תגיד לו, ככה אני מרגיש את זה, והוא יגיד ככה אני מרגיש את זה, וכל אחד יש לו את הפילטר על העיניים שלו. הספרות הברוקית שבתוכה גונגורס חי, הברוק הספרדי, והספרות הברוקית הספרדית היא מאוד מאוד מאופיינת, כי היא נוגעת בנושאים פוליטיים וחברתיים וכלכליים. לועגת להם. היא לועגת והיא מגזימה והיא פסימית. אז אתה לוקח את המבואסים של המאה ה-16-17 של ספרד, ונותן סיבוב ברוזאי אופטימי ו... ובאופן מוזר, זה אמין. זה לא מוזר. כי? כי כשריצ'רד ברטון שיחק המלט, הוא השאיר חותם, כי הוא היה המלט. כי זה כתוב בצורה שאתה רק צריך לתרגם אותה באופן אישי ואמין ואמיתי. ואתה בעצם, גיליתי את זה לפני שבוע כששרתי לראשונה, את כל שירי האישה שהייתי בספרדית, שמעולם לא שרתי את כל השירים האלה בספרדית. עשיתי את זה לכבוד 40 שנה לאישה שהייתי. למה אני מעלה? מי זה שולח ילדונת עם רימי שולח? כן. זה פרחים סגול כשהאביב פורח. האביב פורח. ומה גיליתי? התכוננתי 3 שבועות, כמעט חודש, יום, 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 איך להגיד מעיל גשם בצורה מוזיקלית שסרט כתב, אל אימפרמאבלי אמריו, נורא קשה להגיד את זה בשירה, אם אתה לא יודע את המילים, אני יודע את השפה, אבל לא עולה לי בדעת, אל אימפרמאבלי אמריו, זה מסובך, כל מיני מילים, עבדתי ועבדתי, ובשלב אשתי, נילי אומרת לי, בשבוע האחרון להכנות, די! כאילו, אני לא, לא, היא אפילו לא שומעת אותי, כי היא יוצאת לעבודה בבוקר ובערב, היא חוזרת, אני על אותו כיסא, עם אותם טקסטים וזה, אבל משהו, דמות אחרת צפה, ותפסה אותי, הטביע את עצמה בי, והיא לא יכולה לחדור אליי. אני לא מבין את זה. אני לא יכולה. אף אחד לא יכול. אף אחד לא יכול לחדור אליי. זה כמו שחקן שהולך לשחק תפקיד, ונכנס לתפקיד, ובבית יכולים להגיד לך, הוא היה המלט המסתובב לנו פה בבית. עכשיו, איך אני יודע את זה? כי לא יכולתי להסביר, רק אמרתי נורא במתח לקראת ההקלטה. הצבתי לעצמי אתגר להקליט את כל השירים האלה בספרדית ביום אחד. רק אני והגיטרה, כן? זה מה שאני רוצה להגיד. האתגר, מה האתגר בלעשות את זה ביום אחד? זה לבוא מאוד מוכן, זה, לא, זה להביא את ההופעה במכה אחת למאזין. כי אתה כבר בתוך ה... דמות. אוקיי, אתה בתוך הדבר. ולמחרת... במקום להיכנס לצאת, להיכנס לצאת, שכל פעם גובים ממך מחירים בכניסה וביציאה. זה לוקח 9 שעות. כן. ברציפות, ואני רק שותה מים ויושב, והצוות שמסביבי לא יכול אפילו לאכול. רגע, מה אני מספר? למחרת התעקשתי שאחד הצלמים שתיעד את זה, יבוא ונדבר שיחה קצרה לסכם מה היה. ויצא לי משפט שפתאום נדבק לי, אף פעם לא קלטתי. עברתי מטמורפוזה. שהיא? התגלמות. התגלם מתוכי, הטרובדור הספרדי, שבא מתל אביב, והתחבר דרך הטקסטים והגיטרה, ב-100% לדמויות שעליהם הוא מספר.
זה מטמורפוזה, וכשסיימתי את התשע שעות, לקח לי עוד זמן עד שנרגעתי ויכולתי להכניס משהו לפה לאכול, זה היה כבר מאוחר בלילה, ורק למחרת, כשהתראיינתי, שזה בעצם היה צורך שלי לפשוט מעליי את כל מה שהלבשתי במשך חודש ימים, שלאט לאט התרחקתי מהמציאות שבה אני חי ונכנסתי בלי לדעת את זה. לריצ'רד ברטון. ריצ'רד ברטון או לגונגורס, או לרפאל אלברטי, או מי שאני שר, כן? ליאון פיליפה. זאת אומרת שדייוויד ברוזה הישראלי, עשה סוויץ' ונהיה ספרדי. מבקר. מבקר, יוצא לביקור. נטמע. נטמע בתוך הספרדיות שגם היא בנויה בו. ובתקופה. ואז מגיע אברום שהוא קצת ציניקן. ושולף אותו החוצה. לא, ואומר, טוב, אני מבין אותך הישראלי, ואני מבין למה יונתן גפן הוא הישראליות של המאה הקודמת בהתגלמותה. הוא גם התביע את חותמו בזה שהוא שם עברית בפי, מה שנקרא. הוא הישראליות של החצי השני של המאה הקודמת, אחד המטבעים הכי מרתקים שלה. אני לא בטוח שזה תקף גם היום, כי יש איזה נאו-ישראליות שאני לא יודע כרגע מי מביע אותה. קצת אמיר בן עיון, קצת שולי רנד, אבל זה לא אותו דבר. חנן בן ארי. כן. שזה בא מאותם אזורי חיוג, לא בהכרח מהעמק. אבל אז, כשכולם כבר לא בעמק, אתה עכשיו גמרת להיות ספרדי, ניצלת מהאינקוויזיציה ואתה נהיה בעל תפילה. אוקיי. מה זה הסיבוב הזה? זה לא, הוצאת, איך אומרים? זה תקליט היום? מה זה? זה אוסף? אלבום. אלבום זה ניטרלי, נכון? כי תקליט זה הפלטפורמה. כמו תערוך הציור, זה אלבום. אוקיי, הוצאת אלבום על תפילות. לא על תפילות. את התפילות. את התפילה. תפילת יום שישי, קבלת שבת. 14 תפילות, זה מורכב. כשאני שומע בתוך התפילות שלך שלושה דברים. אני שומע את אני שומע צלילים של התפילה המסורתית. אני שומע את ההבנה שלך ואת הפרשנות שלך של התפילה המסורתית, ואני שומע גם זר שמגיע לבית כנסת. זה לא דוס כתב את זה. לא. מה עשית שם? מה אתה מתערב לנו בבית כנסת שלנו? אני לא מתערב. אתה התערבת לי. אני הגשתי עבודה ואתה אימצת חלקה. Okay. או להתנסית בה ואמרת, תשמע, יש בית כנסת תימני מעבר לפינה, אני גם אליהם לא מתחבר, אתה אומר. אני מתחבר לתפילה שלי, איך שאתה גדלת בתפילה מסוימת, בבית כנסת מסוים, בשפה מסוימת. וזה מאוד מעניין, כי שואלים אותי בהרבה רעיונות, מהי התפילה בשבילי? אז אני אספר בקצרה, שכשהבית כנסת, טמפל אמניול, זה בית כנסת הרפורמי הכי גדול, בארצות הברית. בארצות הברית, זה מאוד עשיר. פנו אליי באיזה רעיון שהיה להם, המנהל לתוכניות שלהם פנה אליי ושאל, אבל לא שאל, הוא אמר לי, הייתי רוצה שתכתוב מחדש ותשקול לכתוב מחדש את הלחנים, את הניגונים לתפילות של יום שישי. נפלט לי, אמרתי, תקשיב, אני לא אפיקורוס, אבל אני לא רחוק משם, אני חילוני. אני אכן יודע ביום שישי לעשות קידוש, אני כן מכבד את יום כיפור, ומכבד את ראש השנה, ופסח, אני ישראלי מסורתי. אבל זה לא הלחנים שלי. לא, אמרתי לו, אני לא ראוי, לא זה מה שאמרתי. אני לא ראוי לגעת במלל הזה, בליטורגיה. הוא אמר לי, זה בדיוק מה שרציתי לשמוע. זה הבן אדם שאנחנו רוצים. אנחנו לא רוצים בן אדם שמבין ומכיר ויודע וחי את זה, ויודע להגיד לנו מה כן ומה לא. קח את זה מנקודת ראייה שלך. אמרתי לו, טוב, לא מתחייב, תשלח לי. היינו בתוך קוביד, הייתי בבידוד, שלח לי את המייל עם 14 תפילות, אחרי חודשיים שקראתי כל ספר שהיה לי על הרשימה, ראיתי כל סדרה שרציתי, ניגנתי כמה שניגנתי, פעמנתי כל הזמן, אנחנו בבידוד, נזכרתי במייל הזה, פתחתי אותו, ואני מסתכל על הדלקת נר של שבת, זאת התפילה הראשונה, ויוצא לי לחן. עכשיו אני מקליט על הטלפון שלי, אני לא, עכשיו גם אני, אמרתי, אני לא הולך להגיש להם שום דבר, עד שפתרתי את החידה, האם אני רואה עצמי כזה שמוביל את התפילה, כמו שאני מוביל שיר. עד שאני לא בטוח ושלם עם היצירה שעשיתי, אני לא רוצה שהם ישמעו בכלל. אין פה מסע ומתן. זה מה שאני יכול להביא. והמעניין הוא שאני גדלתי בבית, זאת אומרת, שאבי בא מבית מסורתי, דתי.
אבא גרמני, אמא הולנדית, האבא הוביל את נושא הדת במשפחה, והיה להם ניגונים אשכנזים מגרמניה, מהמבור. אז אני מכיר את כל הניגונים האלה. גם כשהייתי בן 16, בית ספר בספרד, מנהל הבית ספר ביקש בסוף השנה אם אבא יוכל בשנה הבאה לדאוג שאני אהיה בבית ספר אחר. במילים אחרות, זרקו אותי. ואז הוא שם אותי בבית ספר דתי, חרדי, באנגליה, קרמל קולג'. קרמל קולג', הרב רוזן. נכון, רבי רוזן. כן. קופל רוזן. קופל הכרת? כן. וואו. אז אני הייתי כבר בתקופה של ג'רמי רוזן. ג'רמי, הבן, כן. ושם אבא שלי אמר, אל תדאג, אני אדאג שלא צריך להניח תפילין, לא כלום, לא זה. אמרתי, כן, כי אני לא רוצה לנסוע להדסים. אם פנימיה, אז בוא נעשה אז באמת אנגליה, והם חיו בספרד. ואבי בא, ואני לא יודע אם הוא דיבר, לדעתי הוא לא דיבר אף אחד, איך שעזבו, והיו לי את התפילין שלי, ואת הכיפה שלי, את הסידור, והתחילו ללמד אותי מה אני צריך לעשות אחרי ריצת הבוקר של 5, יש ב-6, אנחנו מתחילים את סדר היום, על פי התפילות. ולימדו אותי להתפלל. אם כי רבי רוזן תפס אותי בבית כנסת איזה בוקר, בשחרית, רץ לאיזה קצב אחר, אז הוא לוחש לי, אני רואה שאתה לא איתנו. אז הוא לימד אותי שיעור, בסוף השנה הוא זרק אותי, אבל באותם ימים הוא תלה תקוות שאני אשתלב, הוא אומר לי, אם אתה לא מתפלל איתנו, תן לי ללמד אותך משהו אחד לפחות. בזמן שאנחנו עושים את העמידה, את כל התפילות האחרות של שחרית, תלמד איך לנצל את הזמן הזה להתבוננות. קונטמפליישן. והקונטמפליישן הזה מלווה אותי עד היום. זו המתנה הכי גדולה שקיבלתי. עכשיו רגע, חוזרים לתפילה. עכשיו אני מסתכל על התפילות האלה, יש לי ניגונים בראש, אבל אני מוחק אותם. אין לי שום קשר לתפילות של פעם. אני מסתכל על הטקסט, כאילו יונתן, מאיר אריאל, רוטבליט או אלתרמן, שולחים לי טקסט. זאת העברית שאני מדבר. אם כי היא כתובה לפני 800 שנה, לפני 400 שנה, היא כתובה מנקודת ראייה של אדם אחר, אבל ההתעסקות בעברית היא לא התעסקות תפילתית. פחות מההתעסקות שלי במתחת השמיים, או ביהיה טוב, או ברמים וברקים. השפה, כפי הנראה, השנים בספרד, הריחוק שהיה לי מהשפה, והחיבור שלי עם יונתן, גילו לי בתוכי עד כמה השפה היא חלק חשוב מההוויה האנושית שלי בחיים האלה. אני מסתכל על כל מילה שאני שר כמילה ליטורגית. אני כל כך מתמסר לזה, כמו שאתה ראית בילדה הכי יפה בכפר. אני לא סתם שר פה בכפר שלנו, אני ממש מרגיש את המילים אומרות משהו הרבה יותר ממילה. מתארים עולם ומלואו. וכך עשיתי את זה, וכתבתי 14 תפילות, רק שחילקתי את זה, כל יום הלחנתי תפילה. נילי הייתה בסוף, אשתי, הייתה בחדר ליד, היינו בבידוד. כל פעם דופקת, מה זה? אני אומר לה, זה ככה, זה לך דודי, זה מי שברך, זה ברכו את אדוני. אומרת, וואו. אז אני אגיד לך, תשמע. הילדים שלי אומרים, ובצדק, שאבא מקשיב רק למוזיקה שהוא מכיר. זאת אומרת, אני בערך מכיר שיר אחד, אוגה, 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 אוקיי? ואני מקשיב לאוגה, אוגה, אוגה. כי זה באמת שמוזיקה, הסול מיוזיק שלי והגוספל שלי, זה התפילות האלה. ופעם אחת בלבד, מכל העשרות שנות היכרות שלי עם המלודיות האלה, משהו פרץ את החומה, וזה הנתן לתוקף של יאיר רוזנבלום. לא לגמרי ברור איך זה קרה, שמשהו שמתחיל בבית השיטה הרחוקה נגמר בסוף בקונצרטים של חזנות של הארדקור דוסים. לא ברור מה קרה כאן במהלך הזה. וזה לא הביצוע של חנוך על בלק. זה משהו במוזיקה התחבר. מה שאתה עשית כאן בתפילות, שבאמת יפהפיות, אתה הלחנת יצירה עברית. באמת. זה לא יגיע לבית כנסת. לא הלחנת מוזיקה דתית. עכשיו, זה מקום דק. הוא לא מקום עבה, בסדר?
הייתה לי איזו תוכנית עם מישהי אחרת, אני אתן לך את הדוגמה, הזכרנו קודם, שכה בני, שכה בנוכל, ובתפילה זה מתגלגל, כי הנה כך הוא אומר ביד היוצר, המגינה המקורית היא דתית, ואז אימצו את זה לשיר ציוני בעמק, ואז החזירו את זה חזרה לבית הכנסת. אז יש כאן שיחה בין מוזיקה שזז, אבל מי כמוך יודע, השפעות, איזה מהירויות הן זזות. המוזיקה שלך תישאר באזור של הלחנה של טקסט עברי קלאסי, יפה. על האבן גבירול ובארי סחרוב, היא לא תגיע לבית כנסת. אנחנו לא יודעים. מה זה בית כנסת? לא יודע, אמר הדוס, אני לא, אבל... אתה פלג מסוים איזה פלג? אני בקושי מולקולה. אני שייך לפלג, לזרם ישראלי דתי, והשפת התפילה שלך, היא באה ממקום מאוד מסוים, ואתה מאוד פתוח לאחרים, אבל מאיפה שאני בא, אני רואה בדיוק איך הדברים האלה, איך הגלים האלה לאט לאט, אתה יודע, גל פתאום אחד חודר מתחת לדלת, אתה סוגר, אתה מנסה לאטום את הדלת, יש תמיד חריץ, כמו שאמר ליאונרד כהן, there's always a crack. Yeah, there is always a crack. I'm the crack, I'm coming through the crack. לא בגלל שאני רוצה להיכנס, אלא בגלל כמו שאתה אומר, המוזיקה, כמו שהמוזיקה שלי חודרת אליך, אתה עושה ריצה בברלין, אתה שומע משהו שלי. אני חשבתי פשוט שחילנת את התפילה, ולא שקידשת את המוזיקה, אבל יכול להיות שאני טועה. בשבילי לחלן תפילה, זה מהלך תרבותי הרבה יותר גבוה, כי אז אתה הופך אותו לנחלת כל אדם ואדם, ולא רק לשליח הציבור, שהוא יודע את הממבו ג'מבו. נכון, עכשיו אני לא ידעתי מה אני עושה. לא הלכתי במודע וכתבתי מוזיקה לתפילות. התיישבתי מול המשורר, שהגיש בפניי את הכתב שלו, הליטורגי, שהוא כתב את זה למטרות ליטורגיות, דתיות, הסתכלתי על זה, ניטרלתי את החשיבות של ליטורגיה, ואת החשיבות הספיריטואלית הגבוהה של הדת, הסתכלתי לה בעיניים. זה מוחש. ושרתי אותה, שמע ישראל, אדוני, אלוהים. תשמע את המשקל. עברית, שאתה ואני מדברים היום ברחוב, שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, איי, אחד. אחד זה אתה... הנחת רווחה. הנחת רווחה, ואתה גם מודה, הוא אחד. אין, אדוני, זה הגבוה. That's the spirit. אחד, נכנעתי. אני לא יודע שזה קורה לי. אני רואה שזה עובר דרכי, וזה חוזר אליי, ועכשיו אני הולך לכתוב לו הרמוניזציה. עכשיו, אתה יודע מה היה בשבילי המקור השראה לכל העבודה הזאת? מיסה קריויה. מיסה קריולה. וואלה. לא חשבת על זה. וואלה, איזה מוזיקת איים. מיסה קריולה זאת התפילה הקתולית שאריאל רמירז כתב, שאני התמסרתי למרצדס סוסה שרה את זה, כבר מגיל 15, אחרים, לא יודע מתי שמעו את זה אצלי, שבת, זה היום שלא היה כוח הרבה מה לעשות במדריד, היינו שם ג'ימי אנדרי וזה, ואז באיזשהו שלב ביום הייתי חייב לשמוע מיסה קריויה. וזה ליווה אותי. וכשהבחור הזה צלצל אליי, והזמין ממני את העבודה הזאת, אני זרקתי לו רק דבר אחד, אם אני אעשה את זה, מקור ההשראה שלי זה מיסה קריויה. לך תקשיב ותבין מה אתה הולך לקבל. אני אוהב את סזריה אבורה. גם. לא, אפרופו, זה השיחה הזאת, נכון? של משהו שנובע מאקזיסטנציה מאוד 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 ראשונה. ואני רציתי שהמילים האלה יעבירו את המאזין חוויה שהוא ירצה להתמסר אליה ולחזור אליה שוב ושוב. אז הכנסתי בעיני רוחי, וכך יצא. כתבתי את 14 התפילות על גיטרה, שלחתי אותם למזמין. הוא חזר נרגש, הוא אמר לי עד דמעות. אמר, לא יכולת לקלוע יותר. אני מצידי, הוא היה צריך לזרוק את זה לפח. חוץ מנילי ואני, שהיינו נהנים מזה. והוא אימץ את זה, ונתן לי את התקציב שביקשתי, מכיוון שאני ידעתי מה אני הולך להפיק, דבר שלא נעשה שנים. לקחתי נגני ג'אז, כולם ישראלים, צעירים, ב-20 לחיים שלהם. לקחתי קשתים, לקחתי שתי מקלות, מקלת גוספל ומקלה קלאסית. לקחתי אדם ששמו עומר אביטל, שהוא אחד המוזיקאים כן. הנאורים בינינו היום בג'אז, חי בניו יורק. תפסתי אותו ברחוב במקרה, אמרתי לו, יש לי משהו שהייתי רוצה לעשות איתך, כי אני מעריץ שלו. למחרת הוא התמסר, עבדנו על זה שנתיים כל התהליך,
נכנסנו והקלטנו, והיום התחייבתי להופיע עם זה ביום שישי ראשון של כל חודש, עד סוף שנת 2024. בבית כנסת שבנוי כמו כנסייה. וזה כל כך מרהיב. אני אבוא לשמוע בינואר כשאני אהיה. לא, בינואר זה לא יהיה כי כולם בחופשות. בפברואר, בשלישי לפברואר זה יהיה. אני כבר לא שם. אתה חייב להיות, אתה חייב, תקשיב. אנחנו מטיסים את האפקטים הנפלאים שאנחנו פשוט עשינו הפקה לבניין. החבר'ה מגיעים מתל אביב, מלוס אנג'לס, מנשוויל, צוות ענק, 30 איש על הבמה, ופשוט מפארים, אתה קורא לזה מפארים את שמו, אני מקווה מפארים את נפש האדם, ואת הספיריטואליות, שתמונה. אני לא מתווכח. לא, אני יודע שלא, כי אמרת לי לחלל בעניין, אתה יודע איפה היה האינדיקציה שלי, שעשיתי כנראה משהו שאני לא צריך להתאמץ מעבר למאמץ היומי? כשהנגנים הישראלים, ל-24-5, שיושבים בניו יורק, מצלצלים לאמא שלהם, ואומרים, אתם לא מאמינים, אנחנו עובדים עם דיוויד ברוזה, על תפילות יום שישי, על קבלת שבת, אבל לא זה הם אומרים להם. הם בפעם הראשונה אנחנו מבינים את המילים. בפעם הראשונה, כי זה לא בא עם ניגון אשכנזי, ספרדי, עיראקי, תימני ומצרי. זה בשפה שלנו, של אלתרמן, של מאיר אריאל. וכששואלים אותי אם אני מתייחס לזה כדבר דתי, אמרת, לא פחות מאשר לפענח את גונגורס או את יונתן גפן כשאני מלחין. כי הם הסטטים של השפה בשבילי. תראה, הייתי רוצה, אבל לא נעשה את זה, להיכנס לתווך הזה של המוזיקה כמפרשת תפילה. אני חושב שבעיניי האיש הכי גדול שעשה את זה בדורנו היה שלמה קרלבך. וואו. שהצליח בערך עם חצי אקורד. לגמרי, נפעתי איתו כמה פעמים. כן. המנעד מוגבל, אבל בתוך המגבלות הוא נתן פרשנויות לטקסט שהן מסחררות, ואני לא האיש לעשות את זה, אבל אני מבין. גם אני. וזה יוצא מן הכלל, מכיוון שאנחנו מגיעים לאמצע, לסוף השיחה הזו, אבל לאמצע של איזה דיאלוג שנראה לי שימשך עוד ועוד, כי אני ארצה בין השאר לדבר על פרשנות התפילה, תגמור את החצי שנה, שנה, שמה, נראה מה חוזר חזרה דרך הדלת. יש איזה שיר שהוא שוב עצוב ומוגזם וכו' וכו', וחשבתי עליו הרבה מאוד, על הרבה עולמות שלך. הולך האוהב, הוא נוטש אותה. בוכייה דומעת בצדק הבת, אהובה הזניח, אהובה, אהוב שלה הזניח, אותה ויברח. לכתו בוכייה היא של אביר רע לב, בלבנה בוחר הוא החמה עוזב. ואני חושב שהיכולת שלך לחיות בין מאורות, לפעמים להקרין את אור השמש, ולפעמים רק להיות רפלקציה כירח, שזה בין הכרה בערך העצמי, לבין גם צניעות, אני גם יודע את הגודל שלי, יצרה קומפוזיציה מאוד מעניינת, של ישראליות וספרדיות ועולמיות ויהודיות, שאותי מרתקת, ואני אסיר תודה. תודה, דיוויד. תודה לך.